יוני בן מנחם, האחד והיחיד. שלום לך. כבר 30 שנה אני בתקשורת הישראלית, שם רוב מוחלט של מי שעבדתי איתו הגדיר את עצמו כשמאל. ההתייחסות אל ישראל היא ככובש, מדכא, ימין הוא קיצוני, משיחי, מסוכן. כך גם אני הורגלתי לחשוב עד שבשנת 2000 שרון עלה להר הבית ופרצה אינתיפאדה השנייה. זאת הייתה נקודת המפנה שבה שאלתי לראשונה, רגע אחד, אהוד ברק לא הציע להם הכל? התחיל אצלי תהליך של בירור שבו הבנתי כמה שקרית ומסוכנת התודעה שחלחלה בי מכל כיוון. בלימודים, בצבא, בתקשורת, חייבת לקום כאן אליטה חדשה. תנועה של אנשים לאומיים, אוהבי העם והארץ. לשם כך, הקמנו בערוץ טוב את היחידה. אנשים שלא מוכנים יותר שיסתמו להם את הפה. שרוצים לקחת חלק בשינוי החברה, להיפגש, לשמוע, להשמיע ולפעול. ובעיקר, בעיקר, ליזום רעיונות שיהפכו את המקום הזה, את מדינת ישראל שאנחנו כל כך אוהבים, למקום טוב יותר. יוני, התחקיר שהיה של אילנה דיין, שנחשפו שם מסמכים חסויים. תגיד, מה, מי עושה פה איזושהי בילד אפ כדי לנקות את הפשלונרים מהפשלותיהם? תראה, אני לא יודע מי עומד מאחורי הדלפה הזאת. יש כל מיני שמועות במערכת העיתונאית מאיפה זה הגיע. אני גם חושב שאולי אני יכול להעריך מאין זה הגיע, אבל מה שחמור ביותר בעיניי, אני לא בא בטענות לאילנה דיין, היא עושה את עבודתה עיתונאית, זה התפקיד שלה לעשות תחקירים ולהביא חומר, אבל זה שזה עבר את הצנזורה הצבאית, זה דבר חמור, כי הצנזורה הצבאית יכולה הייתה לעצור את הפרסום הזה, ו... אני רואה בדברים שפורסמו, ובלי להיכנס להסבר, אתה כמובן מבין את זה גם לא פחות ממני, שזה פגיעה חמורה במקורות של מערכת המודיעין. ברגע שאתה מפרסם דבר כזה, האויב יכול לדעת, או לשער, או להניח מאיפה המידע הזה הגיע, וזה דבר חמור מאוד שיכול לשרוף מקורות מודיעין, ואני תמה כיצד הצנזורה אישרה את הכתבה הזאת, אני מניח שהכתבה הזאת הוגשה לצנזורה הצבאית. זה הדבר החמור בעיניי. תראה, אני ברשותך, כאיש 8200, מתפלא על אנשים, כנראה מתוך המערכת, שבכלל עולה על דעתם להדליף חומרים שעלולים לשרוף מקורות וכאלו, אבל שוב, הצנזורה לפעמים לוקה בליקוי מאורות, לא תמיד הצנזור התורן שיושב מול המסמך. יש איזו שמועה שרצה שזה, הדלפה הגיעה מאנשי מילואים. אני לא יודע אם זה נכון, אני רק אומר לך. אבל זה לא מפחית מהחומרה של הדבר. החומרה של הדבר שברגע שנחשפים מקורות רגישים מאוד של מדינת ישראל, והצנזורה הצבאית לא עוצרת את הדבר הזה, זה דבר חמור ביותר. זה, אגב, זה לא רק לגבי החומר הזה שפרסמה אילנה דיין, זה גם קשור... בוודאי אתה עוקב לדיונים מתוך הקבינט הביטחוני, שמודלף חומר רגיש סודי ביותר, כל האסטרטגיה של ישראל, אסטרטגיית המסע ומתן בעניין החטופים, המהלכים מול איראן, המהלכים מול חיזבאללה, המהלכים מול חמאס, הכל מוגש על מגש של כסף דרך התקשורת ליחיא סינואר ולחסן נסראללה ולאלי חמינאי, מבלי שהצנזורה הצבאית עוצרת את הדברים האלה. אני לפעמים שומע דיווחים, אוזניי מצטלצלות למשמע החומר הרגיש, אני יכול להניח בכמה מקרים מאיפה זה מגיע, ואני גם הייתי כתב מדיני הרבה שנים, אני יודע מאיפה הדברים האלה מגיעים. אני חושב שיש פה תופעה חמורה ביותר שצריך לטפל בה. קודם כל, הצנזור הצבאי הוא כפוף לרמטכ"ל, והרמטכ"ל צריך לטפל בו. דבר שני, ראש הממשלה, הוא צריך לטפל בכל ההדלפות האלה שבאות מתוך המערכת המדינית, מתוך צוות המסע ומתן, אפילו אתה רואה שהכתבים שמפרסמים אומרים, גורמים בצוות המסע ומתן, אפילו לא מנסים להסתיר את זה. וזה דבר שצריך לטפל בו. ואני יודע שהיו ניסיונות לעצור את ההדלפות, היה... הייתה איזו בקשה נדמה לי שמזכיר הממשלה, מהיועצת המשפטית לאשר חקירות פוליגרף או דברים כאלה, וזה לא אושר. אבל אני חושב שראש הממשלה יש לו מספיק ניסיון, הוא יכול לאתר את המדליפים. אני יכול לספר לך שלפני כמה שנים הייתה הדלפה מאוד חמורה ביטחונית מתוך דיון
סודי אצל ראש הממשלה בנושא איראן, ואחד המשתתפים הדליף את החומר הזה ממש כמה שעות אחרי שהסתיים הדיון, הדליף אותו לעיתונאי בכיר, למרות שראש הממשלה הזהיר לשמור על הדברים האלה, ואז ראש השבק היה יובל דיסקין, וראש הממשלה אמר, דרש שהוא רוצה שתהיה חקירה בעניין הזה, וכשהתחילו להתקדם בעניין הזה של פתיחת החקירה, אותו מדליף, שהיה קצין בכיר מאוד, אני כמובן יודע את שמו, אני לא אכפיש אותו עכשיו פה בשידור, אותו קצין בכיר הבין שהחרב מתקרבת אל צווארו, אז הוא לקח יוזמה וניגש לראש הממשלה ביוזמתו ואמר לו, אדוני, אני טעיתי, אני עשיתי את הטעות הזאת, אני זה שהדליף. וראש הממשלה ריחם עליו, עשה לו נו נו נו, ובזה נסגרה הפרשה. חמור מאוד, אבל תזכרת את הנושא של מסע ומתן. מסע ומתן זה מקצוע. מסע ומתן, בעיקר במזרח התיכון, זה מקצוע. איך לעשות מסע ומתן? אנשים לומדים, זה הרבה פסיכולוגיה, זה הרבה אנתרופולוגיה, זה הרבה קרימינולוגיה, אז יש פה הרבה מאוד אספקטים שאנשים צריכים ללמוד אותם. אני לא ברור לי למה אנשי מבצעים מצוינים, טובים, חשובים, כמו ראש השבת וראש המוסד, שהם התקמו בזכות המבצעים, לא בזכות מסע ומתן, פתאום הופכים להיות למקצועני מסע ומתן. מה הכשיר אותם להיות מסע ומתן? מסע ומתן זה מקצוע. מסע ומתן צריך לדעת איך לעשות. ולדעתי, העובדה שהמסע ומתן עם חמאס לא מתקדם בכיוון הנכון, זה בגלל שלקחו שני אנשים מאוד חשובים, מאוד רציניים, אנשי מבצעים מדהימים באיכותם, אבל אין להם את היכולת ואת הידע איך לנהל מסע ומתן במזרח התיכון. אני מכיר מקרוב את הסיפור אני הזה. אני מסכים איתך, תראה, אני חושב באופן עקרוני שראש המוסד וראש השבא, כל אחד מהם צריך לטפל בארגון שלו, במיוחד בתקופה כזאת קשה של מלחמה, יש הרבה מבצעים שצריך לעשות אותם, הם צריכים להתעסק בעניינים של המקצועיים שלהם, הם יכולים לתת מישהו בכיר מהארגון, גם מהמוסד וגם מהשבק, להשאיל אותו לצוות המסע ומתן, והם יהיו היועצים המקצועיים, אבל הם לא צריכים בעצמם לעסוק בעניין הזה, ומי שצריך לנהל את זה, יש אנשים שהם מתמחים בדבר הזה, למשל, אם אני זוכר נכון, תתקן אותי, יש עורך דין בשם אורי סלוני. כן. מוכר לך השם הזה? כן, כן, הוא היה עוסק בשבויים ונעדרים. בתקופה ארוכה. נכון, הוא היה עוסק בשבויים ונעדרים, הוא יליד העיר חברון, דובר על בוריה את השפה הערבית, מכיר את המנטליות, ויש לו ניסיון גם בתחום הזה. אז זה למשל אדם שהיה צריך לעמוד בראש צוות המסע ומתן, ולצידו יועצים מקצועיים, גם מהשב"כ, גם מצה"ל, גם מאמ"ן, אבל לא ראש המוסד בעצמו, בכבודו בעצמו, ולא ראש השב"כ בכבודו בעצמו, יש להם מספיק עבודה חשובה אחרת לעשות, והם יכולים לתת יועצים מקצועיים, וככה צריך לנהל את המסע ומתן, וראש צוות המסע ומתן צריך להיות כפוף ישירות לראש הממשלה, ולא יכול להיות שחברים בצוות המסע ומתן יהיו כפופים ישירות לרמטכ"ל, למשל ניצן אלון, או אנשים אחרים שלא רואים את ראש הממשלה ממטר, ולא שומעים להנחיות שלו. זה דבר שהוא פסול, פה חייב להיות ברור שמי שמכריע זה ראש הממשלה, הוא קובע את האסטרטגיה של המסע ומתן, הוא נותן את ההנחיות, והם צריכים לבצע את ההנחיות של הדרג המדיני, לא להפך, לא לנסות לכפות על הדרג המדיני את מה שהם חושבים, אולי גם אפילו עם קונוטציות פוליטיות, זה דבר שמתגלה בבירור, וכיוון שאתה רואה כל יום את ההדלפות באמצעי התקשורת, אתה מבין לאן נושבת הרוח. אני חושב שעדיין לא מאוחר, אני חושב שראש הממשלה חייב לשנות את המצב הזה ולהחליף את צוות המסע ומתן בהזדמנות הראשונה. גם ככה, ממה שאני רואה, המסע ומתן בקהיר הולך לקרוס. היום בוודאי אתה ראית, כיוון שאתה עובר על העיתונות הערבית, כמוני כל יום, יש כותרת ראשית בעיתון אל-אחבר הלבנוני, השופר של החיזבאללה, שאומר שוושינגטון מנסה להפיח רוח חיים בגבייה בשיחות קהיר.
אז זה כבר מראה לך לאן הולך המסע ומתן, ואם באמת יהיה משבר, ואם באמת המסע ומתן ייצר, זו צריכה להיות הזדמנות עבור ראש הממשלה, להחליף את כל צוות המסע ומתן, ולשים אנשים אחרים, והוא צריך להתכונן לזה כבר עכשיו, ואז אני מאמין שגם המסע ומתן ישתפר. אני ברשותך פחות אופטימי, בגלל סיבה מאוד פשוטה, המנהג למנות אנשים שאין להם הכשרה, במדינת ישראל הוא עמוק מדי. ראש אמן, אין לו הכשרה מודיעינית. צוותי המסע ומתן, אין להם הכשרה במסע ומתן. זה לצערי רעה חולה בתרבות הארגונית פה בישראל, שהשתרשה עמוק מדי, חזק מדי, ואני לא רואה איך עושים איזשהו ריסטארט למערכות השלטוניות במדינה, שיביאו את המקצוענים לתפקידים החשובים. בכל מקרה, תודה רבה לך, יוני, על התרומה האדירה שלך לדיון ולידע שלנו פה בערוץ טוב, ואני מזמין אתכם, צופים וצופות יקרים, לתמוך בערוץ החשוב הזה, ערוץ טוב. בואו, תמכו בנו, יש לינק, קישור, מתחת לנגן. תודה רבה לכם על ההזנה, ותודה רבה לכם על התמיכה. אקטואליה יהודית עולה קומה עם טוב פלוס. הפלוס שלכם, עבורכם, בזכותכם, לדעת יותר את האמת כולה, בערוץ עצמאי, לאומי, יהודי, וחוויה צפייה שלא פגשתם. הצטרפו היום.